נדמה לי שזה נכון. אני מאמין שהיו לנו 25 שנה יוצאות מהכלל בעסק. בכל עסקי הנדלן המניב. במסחרי, במשרדים, בתעשייה, בכל סוג נדלן מניב. למה הוא היה טוב? אחד, הכלכלה הייתה טובה, ושכר הדירה עלה. דבר שני, הריבית ירדה. עכשיו, להיות משקיע בנדלן מסחרי בתוואי ריבית יורד, זה די ערובה לזה שאתה גאון. כי כל הטעות שאתה עשית, ריבית יורדת מתקנת אותה עם הזמן, אין בעיה. אני מאמין שזה היה נהדר, אבל זה נגמר. למה זה נגמר? משתי סיבות, שכר הדירה לא עולה יותר, והריבית לא יורדת יותר. זה העולם. וצריך להתארגן פה לעולם החדש הזה, ובעולם החדש הזה, מי שרוצה להרוויח בנדלן, לצערי צריך לעבוד. ואם אתה רוצה לעבוד, רצוי שתהיה לך קבוצה שמבינה את העסק, שהיא מקומית, שהיא committed, ושהיא יודעת מה צריך לעשות ומה צריך לעשות. צריך לדעת להזכיר יותר טוב. צריך למשל, הנכס שקנינו במנהטן, ויש בו חנות אחת של בית באת'ן ביאנד, הקונץ זה יהיה לקחת אותה ולהוציא יותר שכר דירה, מכיוון שקנינו זה בשכר דירה שהוא מתחת לשוק. צריך לדעת להרחיב נכסים, צריך לדעת לעשות development ו-redevelopment, למצוא הזדמנויות שאתה יכול לעשות את זה בהן. עוד פעם, הכל בתוך האזורים האורבניים הצפופים שאני מדבר עליהם, תזכרו את זה, זה תנאי יסודי הכרחי. הוא הכרחי, הוא בלתי מספיק. ואתה צריך לדעת לקבץ מספר בניינים ביחד, לעשות מה שאנחנו קוראים assemblages. בקיצור, צריך לעבוד. צריך לנהל ניהול פרואקטיבי. אנחנו בברזיל קנינו נכס, ומי אצפר עליו אני מניח עוד מעט, בטופ סנטר, בפאוליסטה, החלפנו 100 דיירים. בכמה, שנה וחצי? בשנה 100 דיירים, זה המון. אבל העלינו את התשואה ב-70% בנכס. כלומר, אתה חייב את הניהול הפרואקטיבי. כמו תמיד בחיים, הגורם האנושי זה העסק הכי חשוב.